מה עשיתי לא בסדר? זה לא את, זה הוא. אהבתי אותו. חשבתי שיש בינינו משהו רציני. מותק, אני אומרת לך, טובה מדי בשבילו. את כל כך מיוחדת שזה ילחיץ אותו. את חושבת? בטח. אבל זה כל הזמן קורה לי. אני לא מצליחה להחזיק מערכת יחסים יותר משלושה חודשים. זה בגלל שאת בוגרת מאוד, וכל הגברים שאת יוצאת איתם הם ילדותיים. כן, נכון. מה עם העבודה שלי? למה תמיד מפטרים אותי? אפילו מקום עבודה אני לא מצליחה להחזיק. זה בגלל שאת ציפור חופשייה. את יודעת מה? את צריכה למצוא מקום עבודה שיכבד אותך בזכות מי שאת. מה את עושה? אני אוהבת אותך. את לא מבינה. יש לי 10 שנות שירות מתנה למכונה הזאת. זה הדבר היחידי שיציב בחיים שלי.